בסדר, בעזרת השם, אנחנו מתחילים ללמוד חזרה את לימוד תנ״ך. תמיד למדנו תנ״ך, היה בו הפסקה גדולה, ויש להצטער אז שהפסקנו. לימוד התנ״ך זה מאוד חשוב. חז״ל אומרים שכל תלמיד חכם שלא בקיא בכ"ד ספרים, חסר, כמו שתכשיטי קלה, התורה קלה. צריך לתכשיטים. התכשיטים של התורה זה לימוד התנ״ך. מה זה לימוד התנ״ך? אומר המשכיל איתן, בהקדמה שלו לסדר הדורות, דבר מעניין מאוד. הוא מפנה תשומת לבנו, אבל באמת זה גם חז"ל אומרים. חז"ל אמרו, יפה שיחתם של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים, שדם אשר עשיתם כבשרו, לומדים רק מאיתור. והתורה כל כך מפרטת, מספרת סיפורי היסטוריה של מעשי אבות. למה? כי זה מה שחז"ל אמרו, גדול שימושה יותר מלימודה. כשאתה לומד את תולדות חיים של גדולי ישראל, אתה רואה את המאבקים של בן אדם. כבר רב הוטנר התלונן על זה, שאנחנו, אצלנו כל גדולי ישראל הם חד המחתה. כולם צדיקים, כולם ירי שמיים, כולם מתפללים טוב, כולם עושים חסד, כולם לומדים, כולם... אין לנו את האינדיבידואליות של כל אחד, את המאבקים הפנימיים עד שכל אחד הגיע לגדות שלו. בתנ״ך אנחנו רואים את הדברים הללו באופן אישי של איך אדם גם יש לו, האנשים הגדולים גם נכשלו ותקנו את הכישלונות. זה דבר חשוב מאוד לבן אדם לדעת איך להתמודד עם החיים. למה? כשאנחנו מסתכלים על גדולי ישראל, את השיא גדלותם, אז אנחנו אומרים, כן, זה סוג כזה. יש גדולים, כאילו נולדו כאלה, נבראו כאלה. אבל מי אני? מה אני? לא. אבל אם אתה לומד את ההתמודדות, אפילו שכל אדם גדול, את כל הלבטים, את כל המלחמות הפנימיות, עד שהוא מגיע למה שמגיע, זה מראה לבן אדם כיוון של הדעת שגם הוא... לכן אומרים חז"ל שישראל לא היו צריכים לקשל בחטא העגל, ולא דוד היה צריך לקשל בחטא בת שבע, אלא הקדוש ברוך הוא לא מנע מהם את הדברים האלה כדי שאנחנו נלמד את תורת התשובה. שאפילו ציבור שנכשל, יש מה לתקן, אדם פרטי שנכשל, יש לו לתקן. גם סיפור אדם הראשון זה סיפור מאוד חשוב. מה הסיפור? הסיפור שאמנם אדם הראשון קלקל, אבל אנחנו מתקנים את זה. זה כל ההיסטוריה, תיקון. ההיסטוריה באה לתקן, זאת אומרת, אדם לא צריך להתייאש. אז אדם צריך לזהר בכל כוחו לא לקשל חלילה, אבל אחרי שהוא נכשל, שלא יתייאש, ידע שיש תיקון, יש תשובה. וחז"ל אפילו אומרים שכשהקדוש ברוך הוא בא לברוא את העולם, אמרה לו התורה, מה יהיה האדם שיחטא? אמר, בשביל זה תיקנתי גם את התשובה, את האפשרות של התיקון. זה גם כן אנחנו קראנו בפרשת השבוע על עניין הזה של פסח שני. שם גם כן אנחנו רואים, הם באו ואמרו, אנחנו מפסידים, הפסדנו. אז הוא אומר, לא, יש תיקון, יש פסח שני, יש גם בחינה כזאת. נשברו הלוחות, יש לוחות שניות. יש תיקון בעולם. לכן חשוב מאוד שאנחנו נלמד את התנ״ך, א', יש כאן ידיעות שצריכים לדעת אותן כשלעצמם, ב', זה מחנך אותנו להבין יותר טוב איך להתמודד עם המציאות של כל אחד ואחד, להתקרב לקדוש ברוך הוא, למרות קשיים, למרות כישלונות. זה מה שחשוב מאוד שנלמד. לכן לוקח את ספר שמואל כהתחלה, כי בספר שמואל זה, אנחנו רואים שם אישים גדולים כמו שאול. מצד אחד חז"ל אומרים שהוא יותר גדול מדוד, מצד שני אנחנו רואים כישלונות מדהימים, ובכל זאת אתה עימי במחיצתי כשהוא נהרג. יש כאן כמה וכמה אישים שאנחנו צריכים ללמוד אותם. זה לא פשוט כל כך. אולי בשביל זה לא כל כך למדו את התנ״ך, כי זה ספר עמוק, ספר מורכב מאוד ממלחמות פנימיות וכישלונות ותיקונים. אז אולי פחדו להציג את זה בפני אדם כשהוא לא מבין מה זה. בלי חז"ל אי אפשר ללמוד את התנ״ך. זה צריך ללמוד תמיד עם התנ״ך. בלי זה זה כמו, איך אני אומר חזוני, זה כמו קראי לומד את התנ״ך. אם בלי חז"ל הוא קורא את זה כמו קראי, אז זה מביא את האדם להפוך, להתרחק מהקדוש ברוך הוא ולא להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל כשאדם לומד את זה נכון, אבל צריך לדעת שזה לא כל כך פשוט. לא כל אחד מבין את החשיבות של הדברים, כבר התלונן על כך החתם סופר. כשהחתם סופר היה נותן שיעורים בחומש מדי שבוע, הוא היה מסביר גם את ההיסטוריה, היה מספר להם על האינקוויזיציה בספרד, על מסירות נפש, והיו תלמידים שחששו שזה אולי ביטול תורה,
הם רוצים ללמוד רק הלכות, ופתאום אתה מספר להם סיפורים של היסטוריה, כבר חתם סופר, הם טועים, זה עוד יותר חשוב מהלימוד שילמדו אצלי את ההלכות. למה? כי כך לומדים איך לחיות את התורה. זה נקרא גדול שימושה יותר מלימודה. כשאדם מתבונן במעשים של גדולי ישראל, אבל אנחנו, למעשה אנחנו רואים ככה, שיש המון מגדולי ישראל שאנחנו לא יודעים את השמם. אנחנו לא רואים את השם הספר שלהם, יודעים את ידי דביודו חזון איש. הדור החדש שלנו, לא יודעים את השם של החזון איש אפילו. יודעים חזון איש, אפילו חובץ חיים, את השמות של גדולי ישראל. למה? זה, אנחנו איבדנו את הקשר עם האישיות של האדם, אלא רק את המסקנות, את הגדלות של מה שהוא תרם לעולם, אז אנחנו מכירים אותו לפי הספרים, זה לא מספיק. אנחנו צריכים גם להכיר את כל העניין האישי של האדם, כדי שנוכל ללמוד מזה. זה נקרא גדול שימושם יותר מלימודה, כשאדם נמצא במחיצתו של האדם הגדול, הוא לומד. כמובן שגם יש כאלה שנזקים, מדוע? הם כתוב, איך דומה תלמיד חכם בפני עם הארץ, זה רע מאוד. מרחוק הוא רואה אותו כמו כלי זהב, רק דיבר איתו, נו אז הוא אדם, הוא אוכל, הוא שותה. אז הוא כבר ככלי אכל ושתה עם הראש, שלפי גרסת הפלא יועץ נהנה ממנו, אז הוא כבר כמו חרס, שאם נשבר אין לו תקנה. זה נכון שצריכים לדעת איך ללמוד את גדולי ישראל. אדם גדול יודע ללמוד את הגדולים האחרים. למה? יש לכל אחד יש, איך אמר שלמה? אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. גם הצדיקים הגדולים יש להם שגיאות. שגיאות, ואדרבה, ככל שאדם יותר גדול, יש סכנה שיעשה שגיאות יותר גדולות. כי כשהוא עוסק בדברים ענקיים, אם טועים בדברים ענקיים, אז השגיאות הן הרסניות, הן נוראות. דווקא, ככל שאדם יותר גדול, אז הנפילה שלו יותר נוראית. אם אדם שנמצא על הארץ ונפל על הארץ, אז לא קרה כלום, הוא עמד על הגג ונפל, אז זה כבר, זה מתרסק, זה לא פשוט. חז"ל גם אמרו לנו שאנשים גדולים מאוד, יוחנן כהן גדול היה 80 שנה כהן גדול, ובכל זאת איבד את הכל, נהיה זוקי. הוא איבד את הכל? נהיה זוקי, זה נקרא שאיבד הכל. כל החיים שלו, לא, מה? מה, זה, אני לא יודע, כשאדם נהיה זוקי, זה אפיקורסות, אפיקורסות זה כאילו שדבר, כל המעלות שלו עבדו. הקדוש ברוך הוא ייתן לו שכר על המצוות שכן עשה, כי אין דבר כזה, אבל למעשה זה נקרא אובדן. ברגע שאדם איבד, הפך להיות צדוקי, אז זה נקרא שאיבד את, זה כבר לא מה שהיה, זה כאילו כמעט מחיקה על כל העבר שלו. אז לכן אנחנו צריך לדעת ככה, שגם אנשים גדולים שוגים, גם אנשים גדולים יכולים לחתור, אבל איך כתוב? שבע יפול צדיק וקם. מתוך הנפילה הוא קם, זה דבר אחד. דבר שני, כתוב, אם ראית תלמיד חכם שחטא בלילה, אל תערער אחריו ביום. למה? שמה, לא שמה, ודאי, הוא ודאי מיד הולך לתקן. לכן צריך ככה להסתכל על כל הדברים האלה. ואנחנו נתחיל בלי נדר עכשיו לראות את התנ"ך, ואני מקווה שיהיה לפנינו, בעיקר אני משתמש עם הרד"ק, כי הרד"ק מביא הרבה חז"לים. רש"י מצטט לנו בתמצית, ואנחנו קצת נסתכל בתרגום גם, אבל חשוב מאוד להחדיר לעצמנו חזרה את לימוד התנ"ך, זה בעיה. אני לא יודע, יש למדינה, יש חידון תנ"ך. מי שם מופיע? בדרך כלל רק אנשים שדתי-לאומי, החרדים לא מופיעים שם. אינני יודע אם בגלל שלא רוצים להופיע שם, באמת זה לא המקום שלנו להופיע שם, בחידונים האלה, או בגלל שגם זה לא מספיק למדנו תנ"ך כדי שנוכל להיבחן על זה. וזה כואב לי, אני עצמי נכשלתי פעם. למה? היה לי בראש שהמזבח של השומרוני, של יהושע, בגלל שהשומרונים עושים בהר גריזים, ואני זוכר את הגמרא עם כל הסיפורים, המקדש שלהם בהר גריזים והכל, יום אחד פגשתי גוי, והיה לנו שיחה, אז אני הזכרתי לו את המזבח של יהושע בהר גריזים, אמרתי, כן, אמרתי, לא, המזבח של יהושע היה בהר עיבל, תפסתי את עצמי, הוא צדק, התביישתי מאוד. למה? כי בראש שלי היה כל הסיפורים עם השומרונים, אני זכרתי את זה, אז חשבתי שלקחו את המזבח של יהושע והמשיכו אותו, וטעיתי בזה. אבל לא, הם עשו, באמת זה לא קשור להם, המקדש של השומרונים בהר גריזים אין קשור להר עיבל. הר עיבל זה נשאר עד היום, המזבח של יהושע מצאו אותו.
כי הריבל הוא קירח, הוא כמו שהכללה על הריבל, לא, אין שם יישוב, אין שם, עד היום. הריבל זה, זה שומם עד היום, אז מצאו את המזבח של יהושע כנראה, או לפחות מתקופת יהושע. אז לכן אנחנו עכשיו נתחיל ללמוד את התנ"ך עם, כמו שצריך ללמוד תנ"ך. נקווה שהשם יעזור בידינו ונלמד את זה כמו שצריך. זה לא פשוט. אני צריך להביא את, את הילקוט מהמועז, יש שם הרבה פירושים, ושכחתי להביא את זה. אנחנו בעזרת השם בשיעורים הבאים בלי נדר נביא את זה, כי אתה, אני לא יודע איפה יש כאן בספרייה שמואל, ילקוט מהמועז. אם יש את ה... מה? שמואל. שמואל, כי זה מאוד חשוב שאת חז"לים, שנלמד את החז"לים, כל הזמן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן, אז אנחנו מתחילים בספר שמואל. בספר שמואל, חז"ל אומרים לנו, אהרון ומשה בכהנה ושמואל בקורא שמו, שקל הקדוש ברוך הוא את שמואל כנגד משה ואהרון. משה ואהרון, משה היה בעיקר עוסק בתורה עם הציבור, אמנם גם כן היה צריך לדאג למן ודאג לסלב ולכל הדברים הללו, אבל אהרון היה בעיקר איש, לכן אצל אהרון כתוב ויפקו אותו כל הדת ישראל, אצל משה כתוב ויפקו אותו בני ישראל, לא כל הדת, לא כולם, אלא שהכירו את הגדלות שלו יותר, הגברים בעיקר, שלמדו תורה אצלו. אהרון היה עושה שלום בית אצל בן איש לאשתו, היה מחזיר בתשובה אנשים וחוטאים. שמואל היה דמות שהיה שני הדברים ביחד, גם מלמד את עם ישראל, היה שופט, מלמד תורה, גם היה הולך מעיר לעיר לשפוט, כנראה זה הפשט אולי של, שהוא דומה לאהרון בזה שהיה דואג גם לציבור באופן יותר ארצי. אנחנו רואים שהוא ניהל את הנושא של המלחמות ואת המלכים וכדומה, היה יותר עסוק גם בזה וגם ללמד תורה את עם ישראל. אולי זו הכוונה שהוא כמשה ואהרון. יש לנו גם ברכה דומה שיעקב בירך את בני יוסף, אמר, בך יברך ישראל ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מה הכוונה? אפרים היה תלמיד חכם שלומד אצל יעקב אבינו, כמו שכתוב, ויגיד ליוסף שאביו חולה, זה היה אפרים שלמד תורה אצלו. לעומת זאת מנשה היה מליז ביניהם, הוא היה שותף לניהול הממלכה הגדולה של מצרים. אז זאת אומרת, זה, שמואל היה עסק כאן, הוא היה בגדר של שופט. שופט ישראל היה עוסק גם ברוחניות וגם בגשמיות. גדולי הדור, עתניאל בן כנז, החזיר תורה בפלפולו, הוא היה שופט ישראל. אחר כך זה מתחלק, תקופה, בספר שמואל אנחנו מוצאים כבר את העניין של התחלקות. הנביא מצד אחד עוסק בעיקר בענייני הרוח, בעיקר, יש לו גם כן תפקידים אחרים. אבל אחר כך המלך מקבל על עצמו את התפקיד השלטוני, את העניין של העם. אנחנו תמיד רגילים להגיד על ירושלים, יש ירושלם ויש ירושלים. מה זה ירושלם? ירושלם זה רק חלק. יש, אצל הגויים הם קוראים לנו ג'ירוזלם, כי הם מבינים רק החלק הארצי. אנחנו לפעמים קוראים לזה ירושלם, זה כמו שהיה בזמן חורבן הבית, שאומרים חז"ל, מיום שחרבן הבית, אלא הקדוש ברוך הוא בעולמו לידע אדמו של ההלכה. ובירושלים השלמה, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לירדה, ששני הדברים מתחברים. כמו שכתוב בחג השבועות, הכל מודים בעצרת ובאין עינה מלחם. למה צריך בעצרת שלכם? אומרת הגמרא, בגלל שיום שנתן בו תורה. מה, בגלל שנתן תורה תשב ללמד כל היום כמו כל הלילה, למה תפסיק? למה תלך תאכל? לא. זה בא ללמד אותנו שהתורה בא ללמד אותנו איך לקדש את החיים. וחובת הלבבות גם אומר, אלה שברחו מכל הרי דברים, אוכלים עלים, מתכסים במה שיש וחסים במערות או באיפה שלא יהיה, לא רוצים להיות קשור לשום דבר חומרי, רק מינימום שבמינימום, זאת אומרת, אלה הכי רחוקים מדרך התורה, שבה התורה. התורה מלמד אותנו לקדש את החיים, לא לברוח מהחיים. ולכן אנחנו פה מתחילים את ספר שמואל וננסה ללמוד את זה לאור איך שחז"ל לימדו אותנו להסתכל, ואני מקווה שבעזרת השם
נצליח לרדת קצת לעומק הדברים, כי הדברים הם לא פשוטים. אנחנו כשמגיעים לכישלונות של אנשים גדולים, אנחנו עומדים מופתעים איך זה יכול להיות. אבל זהו האדם, אדרבה, זהו האדם. אדם, אל תמיד בעצמך, אפילו היית כהן גדול 80 שנה, אל תמיד. זהו, אנחנו נתחיל ללמוד את הסוגיה הזאת. והיה איש אחד מן הרמתיים צופים, נער אפרים, ושמו אלקנה, בן ירוחם, בן אליהו, בן תוכו, בן צוף, אפרתי. מה זה אפרתי? אפרתי, יש איזה שתי מובנים. אפרתי הוא משבט לוי, הוא לוי, ממשפחת הלוויים. וצריך להביא את זה, כי מה קוראים לו אפרתי? גר, לא בפליג, חולק בקודשים בהר אפרים. אינני יודע מה הכוונה חולק בקודשים, מה שאומר התרגום. אנחנו נצטרך פה להבין מה היה כאן. שבט לוי, לכאורה הוא היה צריך להיות עובד במשכן שילה. אנחנו רואים אותו רק עולה, כתוב, ועלה איש מעירו מימים ימים על השתחוות איתו פעם בשנה. למה פעם בשנה? הוא לוי. לוי צריך להיות ליד איש למשמרת. אולי באמת, פה מדברים עלייה לרגל עם המשפחה. אנחנו נצטרך לנסות להבין, כי חז"ל אומרים שבזמנו לא עלו לרגל. הוא היה צריך לעורר את עם ישראל לעלות לרגל. תמיד היה הולך ממקום אחר. למה? כדי ששאלו אותו, לאן אתה הולך? אז הוא אומר, אני עולה לרגל, וככה היה מביא אותו, את הציבור בכללו, וככה היה הולך מקום למקום, להרגיל אותם לעלות לרגל. אבל אולי סדרי העבודה באמת לא היו כמו שצריך, אנחנו צריכים עוד ללמוד את הדברים האלה. אלקנה צריך לחרה להיות יותר במשכן, ואני לא מצא את זה כרגע. אז בואו ניקח קצת יותר. ויהי איש אחד, מה זה ויהי איש אחד? איש זה מלשון אישיות. כמו שהתרגום כאן אומר, היה אב וגב אחד מרמתם, מתלמידי הנביאים, מטורי מהר אפרים. אז זה בן צוף אפרתי. כמו שהתרגום אומר, מה זה אפרתי? בטורי זה בית אפרים, אבל זה קשה להבין, כי כבר כתוב מהר אפרים. הוא לא שייך לשבט אפרים. ללווים היה ערים בכל מיני מקומות שהיו. בכל מיני מקומות. בכל השבטים, ולכן תודה. אז הוא גר בהר אפרים. יש לי בעיה גדולה היום, סתם דרך אגב, זה לא הנושא, אבל זה דרך אגב. יש לנו קבר שמואל על יד ירושלים, על יד רמות, לא רחוק מרמות. קשה לי להאמין שזה הקבר. למה? כי כאן כתוב הר אפרים. הר אפרים זה הרבה יותר צפונה. הר אפרים זה שילה. יותר רחוק מכאן. אבל עצם הדבר שכולם הולכים לשם ומתפעלים שם על הקדוש ברוך הוא בזכות שמואל, אז יש איזו חשיבות למקום. זה דרך אגב אני אומר את זה. אני תמיד מתלבט. איך זה יכול להיות שזה קבר שמואל? הרי זה כאן, זה שטח של בנימין בכלל, לא שטח של אפרים. לכן אבל בכל זאת, עצם הדבר שאנחנו חושבים שזה קבר של שמואל, ואנחנו הולכים שם להתפלל בזכותו, אז יש איזה, הזכות של שמואל עוזר לנו. זה דרך אגב, זה לא, אני לא רוצה להיכנס בזה בכלל. אבל כי אני כשאני הולך לשם, אני לא כל כך מרבה ללכת לשם, זה נכון, אבל אני הולך לשם, לעתים רחוקות, אבל אני הולך. אז זה תמיד אומר לי את השאלה הזאת, אולי זה לא קבר שמואל, כי זה קרוב מדי לירושלים. אני אומר, זה לא משנה, אנחנו... מה אכפת לנו? לא מתפללים לנפש. אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, בזכותו של שמואל, אז זה כבר לא משנה אם זה נכון מבחינה גיאוגרפית או לא. זה נכון מבחינה אמיתית שאנחנו פנים בסרטו של שמואל הצדיק. מה באמת גדר? יש תלמידים ששואלים, נו, מה אנחנו עושים? הולכים לאיזה קבר, מתפללים, אין פה כזה... יש סכנה. חשש... בוודאי שיש סכנה. יש סכנה. בכל דבר טוב יש סכנה. אדם הולך לרבי חסידי, יש סכנה שהופך אותו למתווך בינו לבין הקדוש ברוך הוא.
הוא נדבק בצדיק ויש סכנה גדולה שהוא לא מבין את המשמעות. אני רואה את הכישלונות האלה אצל אנשים לא מעטים. אבל רב נחמן תעזור לי. ראש השיעור, כל תורה, אנחנו היינו ביחד באוקראינה, הוא לקח את הילדים שלו לפני שידוכים לעשות סיבוב בבורי כבאים. אני שאלתי, האם בזה משהו? הוא אומר לי, זה מקום שיש פה כזה, נו, אנרגיה של תפילה. כתוב אצל... לא מפוללים ל... ודאי, כמו שכתוב כלב. שאלתי, מה את אומרת? כלב הלך לקברי אבות כדי להינצל פרשת השבוע, שאנחנו נלמד בעזרת השם. כתוב שם, ויבוא את חברון, למה להתפלל בקברי אבות שינצל מחטא המרגלים? נו, אז מה, אז... יש במקום קדוש, יש, אנחנו מתחברים לזכות של הצדיק שבמקום, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שבזכות אותו צדיק, הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו. אנחנו גם מתעוררים יותר להבין, שצדיק... למה אנחנו במקום הזה? למה במקום הזה? כי כאן הצדיק קבור. אז מה, שם אחרי נגיד 50 שנה, ושזה נשמה כבר מפסיקה קשר עם זה... לא, לא, זה לא נכון. זה לא נכון. אריזל היה הולך לקברים של תנאים, והיה מתקשר איתם שם. תסתכל בספר חרדים שם, מה שהוא מספר, שהם היו הולכים לקברים. הם מתקשרים שם, עושים גירושין, הם קראו לזה. אחרי 50 שנה, הם מפסיק קשר. לא יודע, אני יודע שקברי צדיקים זה אחרת. אנחנו מזכירים לפני הקדוש ברוך הוא את זכותו של הצדיק, ובזכותו של הצדיק אנחנו מבקשים שגם אנחנו... מה הקשר עם... טוב, אני... זה אבל לנו, זה לא הנושא כעת, אני לא רוצה להרים בזה, זה מה שאני יכול לענות יותר. בואו, נתחיל, נמשיך הלאה. ויהי איש אחד, איש, מה זה איש? כמו שרש"י אומר אצלנו פרשת השבוע, כולם אנשים, כולם צדיקים. אנשים זה אישים, אישיות, פרסונה. זאת אומרת, הוא היה איש. בלט, מיוחד. אומר רש"י, הכל לפי הסדר, משה מסר את התורה ליהושע, יהושע לזקנים, ושופט מסר לשופט עד שהגיע לאלי וממנו לשמואל. אלקנה לא בין המסרי התורה, הוא רק הבן שלו בין מקבלי התורה, הוא לא. אבל בכל זאת, מה הוא היה? מרמתיים צופים, מה זה רמתיים צופים? לתרגם אונקלוס, תלמידי, מרמתיים צופים, מאלה שהוא היה תלמיד הנביאים, בין, מבני הנביאים שהיו מלמדים, הוא היה בבחינה מסוימת גם נביא, כי אנחנו רואים בהמשך, שם כתוב, ויבוא איש אחד, אז אומרים חז"ל זה היה אלקנה, שהוא היה נביא גם כן. לא היה בדרגה של הבן שלו, הבן שלו היה בדרגה הרבה יותר גבוהה, אבל הוא גם היה נביא. מסוים. מן הרמתיים צופים, מה זה רמתיים צופים? רש"י אומר פירוש פשוט, שזה אומר שני דברים, צופים זה תלמידי הנביאים, הפירוש הפשוט שתי רמות היו שצופות ורואות זו את זו, לכן קוראים לזה רמתיים צופים, קשה מאוד להבין מה זה מעניין אותנו, מה זה חשוב, רמתיים צופים. אולי בא לומר לנו, שים לב, המקום מגלה גם על האדם, אנחנו מסתכלים על השמות של מקומות לפעמים, לראות אדם שגר במקום ההוא, יש השפעה של המקום, אז אם קראו לזה רמתיים צופים, זה מזכיר לנו שהוא היה מהצופים, כמו שמרי קרא מדגיש, עוד מ-200 צופים שהתנבאו לישראל. ככה אני רוצה להגיד, מה זה מעניין אותי המקום? שיש שם שתי רמות צופות אחד על השני, מה זה חשוב? מה זה מעניין? צריך שכל דבר ילמד אותנו מוסר השכל. מה זה מלמד אותנו מוסר השכל? אני למדתי שזה המוסר השכל. שהמקום מקבל שם להראות לנו לפעמים את מי שנמצא במקום. אנחנו, יש גם שמות משפחה היום, הרבה שמות משפחה לפי המקום. אתה פסי, מלמדים מה? שיש שם, איזה מקום? אני רוצה לומר ככה, שעצם, נכון שזה שתי רמות צופות, לכן קראו לזה אותם צופים, אבל שים לב אומרים, צופים זה גם מזכיר לתנביאים. שים לב לשם המקום, יש לך היום בלי סוף מקומות. כל השמות הגרמנים, הרבה מאוד מהם זה על שמות המקומות שלהם. קניגסברג, לוקסמבורג, כל מיני שמות של המקומות. ואת כאילו, השמות האלה מלמדות אותנו, זה בדרך כלל האדם בא מחוץ לארץ, לארץ אחרת, אז הכירו אותו לפי השם של המקום שהוא בא, אז קראו לזה.
וילנסקי, כל מיני שמות זה בא... בפורטוגל וספרד זה כך, שמות שלא יודעים. לפי השמות שלו. לפי של המקום. טולידאנו, טולדו. טולדו, ברגנצה, ברגה. כן. ודאי, וואו. אפילו שמות כמו פראג. הגילה. אז פה אני חושב שבא להגיד לנו ככה לפעמים, שם המקום כאילו בא להזכיר לנו, תדע לך, שהמקום באמת מתאים שזה יהיה מקום של נביאים. לכן קוראים לזה צופים. אמנם האנשים קראו לזה צופים בגלל שתי רמות שצופות אחד על השנייה, אבל אתה תשים לב למה מסתתר מאחורי זה, שכאן יש משהו שמסמל לך שהוא היה כאן במקום של, של, שמתאים לנבואה. הצופים זה... הנה, צפת. אומר אריזה, צפת בגימטריה זה תקע. בלשון תקע בשופר גדול. לכן אומר, בצפת היה המפגש הגדול של אחרי גירוש ספרד. גדולי עולם היו שם, נתנו את השולחן ערוך, נתנו את הקבלה. כאילו, השם המקום, כאילו, צפת, גם הייתי אומר שם בלשון צופה, צפת. שזה... זאת, כאילו בא לומר לנו שהמקום... והאדם, יש איזה קשר ביניהם. אחרת, מה מספר לי? בגלל שזה היה שתי רמות צופות אחד לשני. מה, זה צריך להיכנס לתנך לעולם ללמוד את זה? אז כך אני לומד. אני לומד שהכוונה, שהמקום מגלה לנו גם כן על הדברים הללו. זה כשאר הצופים, שאברהם משם הוא ראה את הר הבית, במקום הזה, לא? לא, זה... לא, לא, זה לא מה שכאן כתוב. כאן כתוב, מה זה צופים? שתי רמות צופות זה מזו. מה זה חשוב? התיישבו בשתי הרמות שיש שתי מקומות נקיים בשם רמה סמוכים זה לזה, על שם שקראו למרותיים צופים. רוצה לומר רמות ששם יש צופים, וגם, אני חושב שזה לא להתכוון למלבים. וגם היו בני לוי אלה צופים במראות אלוקים. השם במקום, או בכלל מי שאותם צופים גם רוצה משפחת צוף. בין תוך ובין צוף, אולי גם צופים צוף, צופים, זה המלבים כאן. רוצה לומר שיש קשר למקום. אני אגיד לכם דבר מוזר, תבינו כמה, בעיניי זה נקרא, לראות, שהקדוש ברוך הוא אומר שתראה כל דבר הוא לא, לא מקרי. מלחמת ששת הימים היה צריך לבוא המשיח, כך אומר החידה, שזה היה תפשין כפחי את הזמן של גאולה, ולא, והחמצנו את הגאולה. לא עשינו את מה שצריך לעשות. היה צריך לנצל את, את ההתעוררות שהייתה אז, הציבור היה מאוד קרוב לראה את הניסים הגדולים. גם בכנסת הזכירו את הקדוש ברוך הוא. לא החכמנו לנצל את זה, להמשיך את זה, לתקן את העולם. אבל אני, למשל, איך נכנסנו לירושלים? מי נכנס לירושלים? צנחנים. כבשו את, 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 את ירושלים הקדושה, צנחנים. מה הסמל שלהם? נחש. למה זה לקוח מברכת יעקב שפיפון לדן. ירושלים זה תחת פיקוד המרכז שהסמל שלהם זה אריה יהודה. וכתוב בזוהר שדן ויהודה הם צריכים להביא גאולה. הם התחברו ביחד באחרית הימים כדי להביא גאולה. מי? יהודה? ודן. יהודה שבט הכי חשוב ודן הכי פחות. כן, כולם שווים צדף צדף לקדוש ברוך הוא, כמו במשכן, אליהו בן אחי שמח ועידים שבט דן, ובצלאל בנו משבט יהודה בנו את המשכן, כדי לומר, לא ניכר שואה לפני דן, אצל הקדוש ברוך הוא, כולם חשובים, למה כולם... למה דן פחות או כזה? לא יודע, זה... אמרתי... מי חיה מדן? לא לשאול שאלות אחרות נוספות. מי חיה מדן? משבט דן? מי? מיך, עם אותו עבודה זרה, עם מיכה, שזרקו את הלאש ועשה חצי גמים, הוא היה מדן, לא? שבט דן לקחו אותו איתם, לא, הם לקחו אותו לשם, אבל בואו, אז תסתכלו, הם נכנסו בשער הריות, כי שניהם נקראים גואריה, גם דן נקרא גואריה וגם יהודה נקרא גואריה, והגימטריה שלהם זה משה בן דוד. גואריה זה גימטריה משה בן דוד. אז תסתכל על הסמלים, זה סמל אריה וזה סמל נחש, והם נכנסו לכבוש את הכותל. כדי שברוך הוא אומר, תסתכל, אין מקרה בעולם, אפילו דברים קטנים כאלה. טוב, אני לא יודע אם אתה צריך להתפעל מהדברים האלה, כי אנחנו לא כל כך מסתכלים על הדברים החיצוניים הללו,
אבל אני אומר שאין מקריות בעולם. אם הם היו צריכים לבוש את ירושלים, זה היה צריך לתת לנו רמז, אבל אנחנו לא זכינו להאמין את כל האיתותים של הקדוש ברוך הוא. אני אומר, תראו אפילו דבר כזה. לכן אני אומר כאן, הצופים, יש איזו משמעות. חייב להיות שיש איזו משמעות, אחרת בשביל מה להכניס את זה לתנ"ך?